ברוכים הבאים לחדשות העיצוב. כשאנחנו חושבים על מטבח נקי, עולים לנו בראש סקוטש ברייט ונוזל לשטיפת כלים, אבל היום נדבר על ניקיון עיצובי במטבח ומה זה בכלל אומר. קווים ישרים, צבעוניות, מונוכרומטית ושימוש בחומרים חדשניים, כל אלה מאפיינים את העיצוב המודרני ונותנים לו את המראה הנקי שכולם מדברים עליו. וגם מכשירי החשמל במטבח לא נשארים מאחור. תראו למשל את הקולקציה המודרנית שכוללת מגוון מכשירים שמשתלבים נהדר במטבח העכשווי. הקולקציה כוללת קיריים מעוצבים, מקררים יוקרתיים, קולטי עדים אלגנטיים ומדיח שיכול להיות גם אינטגרלי כך שנוצרת סינרגיה עיצובית מושלמת עם המטבח המודרני. כל המכשירים תואמים במראה ומגיעים בגימור היי-אנד של נירוסטה, זכוכית בגוון לבן, שחור, מבריק או אפילו מראה, מה שהופך אותם לאלמנט עיצובי לכל דבר. גם לכם יש עיצוב מגניב? תייגו אותנו באינסטגרם. מהקולקציה המודרנית תוכלו להתרשם באולמות התצוגה של סמגל אלית, היבואן והמשווק המורשה של המותגים המובילים. המחירים מתחילים ב-9,990 שקלים. באולמות התצוגה ישמחו לתת לכם ייעוץ עיצובי מקצועי. אז העתיד כבר כאן, והוא נראה טוב. נתראה בעיצוב הבא.